ואנחנו פה מתכנסים כדי אולי להבין באמת למה זה קורה. כי בטכנולוגיות אחרות, אם אנחנו מסתכלים על BI, CRM, Supply Chain, נושאים של Security, ונושאים של Marketing, המון המון נושאים, ישראל סוגרת את הפערים בצורה מאוד מאוד מהירה, אבל בנושא הענן, מסיבות כאלה ואחרות, אנחנו לא נמצאים על המפה. על השוק בארץ, מבחינת מחשוב ענן, די מפגר ביחס למה שקורה בחול. אנחנו רואים גם מגמות שארגונים שהיינו מצפים מהם שיאמצו את מחשוב הענן, נמצאים מאחור מהרבה סיבות. יש את הנושא של רגולציה, יש הנושא של מסורת מחשוב, יש את הנושא של חששות, יש הנושא של הבטחת מידע ונושאים דומים שלא מאפשרים לארגונים להתקדם באותו כסף שהתקדמים בחול. וממש צריכים להתחיל לחשוב בצורה יותר אסטרטגית ולא להתכנס לתוך היכולות שיש להם בתוך הארגון, אלא להסתכל החוצה ולשכנע את הארגון ואת האנשים שנמצאים בתוך הארגון, במיוחד את המשתמשים, שמחשוב ענן הוא מחשוב שיש לו אופק, יש לו תועלות, וכמובן שהנושא של ROI והשקעות הוא גם בהתאם. יש בישראל פחד רציני מהיישום עצמו, א', בגלל הפסיכולוגיה שהנתונים צריכים להיות, המנמרים מרגישים שהנתונים צריכים להיות לידם, השרתים צריכים להיות לידם, יש המחסום של הבטחת מידע, שהוא מחסום מאוד רציני בהעברה של מערכות לענן, והמחסום הכי כבד זה רגולציה, כלומר ברגע שהרגולציה לא מעבירה ולא מאפשרת להעביר את הפיננסי, את כל השוק הפיננסי, את כל השוק הבריאותי, כל השוק הצהלי, כל השוק הממשלתי, למעשה נותרנו עם שוק מאוד קטן שרק הוא מסוגל לעבור לענן. המסר שלי המרכזי הוא להתחיל לחשוב על ענן בתור אופציה אמיתית למחשוב העתידי הארגוני. הרבה פעמים אנחנו נוטים לשים חסמים שלא קיימים על מנת ליצור תמונת מצב שבה המעבר לענן הוא מעבר מורכב ומסובך. יש היום פתרונות טובים מאוד בתחום התשתית שמאפשרים לארגונים לעבור בביטחה לענן, לנהל את האירוע הזה בצורה מושכלת, לאפשר למשתמשים לעשות שימושים ביישומי ענן תחת ביטחון רב מאוד שהמידע עצמו, המידע הרגיש, יישאר בתחומי הארגון. אנחנו במוביסק מייצגים את הפתרון של נטסקופ, פתרון מוביל בעולם בתחום. התחום בכלל נקרא היום קאסבי, Cloud Access Security Broker, האפשרות של ארגונים לעבוד בצורה בטוחה בענן. בימינו בעולם המודרני הכל צריך להיות מהיר, ב-time to market ובנגישות לכל מקום ולכל מכשיר. בעצם פתרונות הענן מאפשרים לכל ארגון, קטן או גדול, להגיע לקהל שלו, להגיע לאנשים הפנימיים שלו בצורה מהירה, יעילה, ובסופו של דבר לתת שירות טוב יותר ללקוחות משתמשים הפנימיים. אורקל השקיע הרבה מאוד משאבים, כסף וזמן בשלוש השנים האחרונות בכדי לפתח את הקלאוד המקיף ביותר, הרחב ביותר, עם פתרונות מקצה לקצה בתחום של SaaS, PaaS ו-IaaS. כשבעולם ה-SaaS אנחנו מציעים 35 שירותי קלאוד, ב-PaaS ו-IaaS עוד 24 שירותי קלאוד. היעד של אורקל בשנה הקרובה הוא לייצר מיצוב של חברה מובילה בתחום הקלאוד, כשברבעון האחרון אורקל יצרה הכנסות של 426 מיליון דולר רק ב-Q4, והמטרה היא לייצר הכנסות של מיליארד וחצי דולר בשנה הקרובה.